קניתי 4 שקים עצומים. פתאום אמרתי לכם שיש פה בארצות הברית חנות שפשוט יש בה מלא מותגים והכל בזול. אז יש גם תמר שם. קיצור, בואו תראו, זה מלא דברים בבית, אני התמכרתי לעצב את הבית. יהיה לנו בית יפה, נכון צילי? אוי. טוב, נתחיל מהכריות הנדירות האלה. שימו לב, אמור מחר להגיע גם שטיח שהוא בז' בית לבן בז'. עוד כריות למרפסת שהצבנו בחוץ, שעדיין לא הראיתי לכם אותה. מקרה מבד מושלם, מתאימה לכריות. וקניתי כד תואם לעציץ שקניתי, שעכשיו אני אראה לכם אותו. תגידו שזה לא העציץ הכי יפה שראיתם בחייכם. אם אני חולה על הצורה של העלים. נכון, יש לי וייב, כאילו התחפשתי להארסטייל. קניתי כזה. רגע. בקיצור, קניתי כזה לסדר את הביצים במקרר, זה עם מגירות ואהבתי. עוד עציץ לשים ליד הטלוויזיה. מברשת לשיער, סתם כי הייתי חייבת חדשה והיא ממש יפה. עגילים, כזה לחתוך את הפיצות שאני מכינה. נר אימא לאחד היפים. מה זה הדבר הזה? וגם וואי, יש לו ריח מושלם. כזה לחדשקונים. וקניתי ג'ינס מזרה, כאילו אחד הלא קשורים.